בוקר טוב, ברוכות הבאות לשרשור נשים. שמי כרמית אלבק, ואני הבעלים של משחקי חלום לי ומייסדת קהילת סבתא בסטייל בפייסבוק. והבוקר אנחנו מארחים כאן את אחת הנשים העצומות שהיא השראה גדולה עבורי, בר צורף. עכשיו, בר צורף היא HRBP ברפאל, היא יועצת אישית וארגונית, היא מנחת קבוצות, היא מרצה מבוקשת, בערבים היא פסנתרנית, ובימי שישי בבוקר היא בעיקר סבתא אוהבת לשלוש נסיכות. אז בר, רגע, לפני, אני קראתי לך סלשרית, תגידי לי כמה מדויק זה לקרוא לך סלשרית, ורגע לפני שאת עונה, מעניין אותי מאוד, את קראת למפגש הזה, ליפול, לקום ולהעז. אז רציתי לדעת, מניין זה מגיע? מתי חווית נפילה כזאת, ומה זה בשבילך להעז? קבלו את בר צורף, אני היי, איתך. היי, בוקר טוב, נעים מאוד, אני בר צורף, וכן, הכי מדויק לקרוא לי סלשרית. כי אני גם וגם וגם. אני גם סבתא, ואני גם פסנתרנית, ואני גם יועצת אישית וארגונית, ואני גם מנחת קבוצות באינטליגנציה רגשית, אני גם מנהלת קהילות, אני גם מרצה, אני גם מנטורית, ואני גם HRBP. ארגונים ואנשים זה הכי אני, הכי בלב שלי. אבל אני בעלת המותג WLC, Women Leadership Circle. אבל, וזה היה ליפול, לפני 3 שנים לא הייתי סלשרית, הייתי one man show, סגנית למשאבי אנוש של ראש חטיבה עסקית וסמנכ"ל בכיר ברפאל. זה מקביל למשהו כמו סמנכ"לית משאבי אנוש בחוץ, וזה היה אזור הנוחות שלי. אבל מישהו החליט ש7.5 שנים בתפקיד זה קצת יותר מדי, ואני צריכה לזוז הצידה. פשוט נאלצתי לפנות את הכיסא, לעבור לתפקיד לא ברור, במקום לא ברור, ובעצם התבקשתי להמציא את עצמי מחדש, בתוך ארגון שאני מאוד מאוד אוהבת. הרבה אחרים היו עוזבים, היו אומרים, מה אני צריך את זה, אני אלך לחפש משהו אחר בחוץ. אבל לא אני. אני רציתי לערער, רציתי להוכיח לעצמי ולעולם מה יש לי להציע, וזה הרבה. ובאותה תקופה החלטתי להפוך לסרנדיפיטית, לצאת ולגלות. כמו שדוקטור סוס אומר, אם יוצאים, מגיעים למקומות נפלאים. וזה בעצם מאלץ את המוח לחשוב אחרת, זה מאלץ יצירתיות. אני נפגשתי עם המון חברים מהעבר. אספתי לי חברים מבית ספר, מהצבא, מהאקדמיה, מרצים מהאקדמיה, וסיפרתי לכולם שאני בשלב שאני מחפשת אקס פקטור, גם לעצמי וגם לארגון. להמציא משהו חדש. הכרתי אז את כל בתי הקפה בתל אביב, ואספתי לאט לאט המון ידע, המון מידע, המון קשרים, המון חומרים וחברים חדשים, כדי לקבל רעיונות חדשים ולהמציא את עצמי מחדש. ומה גיליתי? וזה בעצם על להעז, המון. למדתי המון. ראשית למדתי אז אצל דוקטור אייל דורון, Creativity in Action. בעצם איך לקחת יצירתיות ולעצב דברים ולעשות דברים אחרת. כן, להמציא את עצמי מחדש. באותה תקופה גם למדתי הנחיית קבוצות באינטליגנציה רגשית אצל פרופסור דניאלה קידר. ולא רק זה, המשכתי את כל הקורסים שהיא יכלה להציע, אם זה אינטואיציה, אם זה תכנון ייעוץ פרטני, הייתי מאוד מאוד למדנית, משקיענית וסקרנית. באותה תקופה הכרתי את עולם הקהילות, כך הכרתי גם את כרמית, שהיא מנהלת קהילת סבתא בסטייל, ובה 23,000 נשים. הכרתי את עולם הקהילות, זה מאוד סינקרן אותי, והחלטתי שאני מרימה ברפאל קהילה. בר, יצרתי בר, ויזמתי. אנחנו רגע, עוד דקה, אנחנו עוברים לחצי שעה, שבה אנחנו נעמיק ונצלול, ומה שסיפרת לי, ומאוד מאוד מעניין אותי לשמוע, זה אם את יכולה בשתי מילים, לפני שאנחנו צוללות לחלק השני, לספר על 10 הדיברות של בר, ותראי לי את מה שהראית לי מקודם. בארבע משפטים, בניתי את קהילת הסטודנטים של רפאל, out of nowhere כנגד כל הסיכויים, כתבתי את ההרצאה ליפול לקום
להעז, נפרט על כל הדברים האלה בחצי שעה בהמשך, והקמתי מותג WLC, Women Leadership Circle. מתוך כל התובנות וכל ההבנות יצרתי את 10 הדיברות של בר. כל התובנות וההבנות שאספתי בדרך, שיכולים לעזור לאדם לצאת ממשבר מקצועי או אישי. אבל את זה נפרט בחצי שעה שבהמשך הזום. אני תופסת מקום על הכורסה, וכל כך שמחה לשמוע. בואי, אולי תתחילי דווקא, מאוד מעניין אותי, אני לא יודעת אם כולם יודעים, אולי תני לנו איזו טעימה מההרצאה, שאני יודעת שהולכת להיות בקהילת סבתא בסטייל, עבור כל הסבתות, כי את באמת כזאת השראה,